קיים ובשני זה נעלם, ולא עוד, זה לא עוצר, ולאותו מקום תמיד זה חוזר. אז הנה שוב מגיע, הנה שוב נדם, והשני מופיע, תוך שנייה זה נעלם. אז תן מבט אל פנימה, תן לראות שזה קיים. עטפו את החגורות כי הם אמורים שוב מכאן. השני ישר סותר את מה שיש לו להגיד, וזה הפחד שמעיד שבמחלוקת הזאת, וזה בטוח כבר לא סוד, כבר דנים אותה שנים, וזה מרכז העניינים לא להסכים. אז הנה שוב מגיע, הנה שוב נדם, והשני מופיע, תוך שנייה זה נעלם. אז תן מבט אל פנימה, תן לראות שזה קיים. עטפו את החגורות כי הם אמורים שוב מכאן.